שלום לכולם, כאן YGV וברוכים הבאים לדראפט השני שאנחנו, סליחה, השלישי שאנחנו עושים בערוץ. ובדראפט הזה אנחנו ננסה לקבל את האחד והיחיד פלא, הלג'נד הכי טוב במשחק, מדורת 95. אז אנחנו ננסה להשיג אותו היום. אז יש לנו פה כמה הרכבים, יש לנו את 4-3-3 דיפנד, 4-2-3-1, 4-3-3-4-1-2 ו-4-4-1-1. כמובן שאני אלך על ה-4-4-1-1, כי יש בו את ה-CF וזה העמדה שאנחנו יכולים לקבל את פלא. אז בואו נראה מהקפטנים שלנו, יש לנו את רוני, ניין גולן, רונלדו, מסי ודיאגו קוסטה. אז סליחה לכל המעריצים של רונלדו, אבל אני אלך פה על מסי. עכשיו אנחנו נלך לעמדת החלוץ, יש לנו פה בחירה טובה, בואו נראה מי זה יכול להיות. לואיס סוארז, גריזמן, דיבאלה, מן הסתם אני אלך על לואיס סוארז. ועכשיו אנחנו נלך לעמדה החשובה ביותר, עמדת ה-CF, האם נוכל לקבל את פלא? עוד לא. אז לא קיבלנו עדיין את פלא לצערי, יש סיכוי שנקבל אותו בספסל, מי יודע, אני אקח פה בינתיים את בוקמבו, מתחבר לי טוב לליגה הספרדית. בעמדת ה-LM יש לנו פה את קרסקו, ועכשיו אנחנו נלך לספסל. יש לנו בינתיים התחלה די טובה, לא קיבלנו את פלא לצערי עדיין, אבל גם המשך טוב, אז אני אלך על ורן. אחד הבלמים הבאמת יותר טובים במשחק הזה ואני מאוד ממליץ, הוא לא בלם כל כך יקר גם להרכב שלכם. טרמולינס, אם אנחנו כבר הולכים על הרכב ספרדי, יש לנו פה בחירה שחורה, מי נוכל לקבל? או וואו, אוקיי, זה בחירה די מעניינת כי אני באמת לא צריך פה אף אחד, בגלל שאני עם ליגה ספרדית, אבל יש לי פה את מרטיאל, איבראימוביץ', אוזיל, טורה ורודריגז, אז כמעט כולם מהליגה האנגלית, ואני מאוד מתלבט בין אוזיל לאיבראימוביץ'. את איבראימוביץ' כבר ניסיתי, שחקן מצוין, הבקיע לי אני חושב 6 שערים בשתי משחקים בדראפט, ואז הפסדתי בחצי גמר. ויש לנו את אוזיל, אז מי יותר סופר סאב? יודעים מה, אני אלך על איבראימוביץ', אני אהבתי אותו ואני אנסה אותו עוד פעם. הבחירה הבאה, לא הבחירה הכי טובה, יש לנו פה את צ'רלי מוסונדה, אני אלך עליו כמובן, שחקן מצוין, 5 star skill. אוקיי, ויטולו, ליגה ספרדית כמובן. עוד בחירה שחורה, האם זה יכול להיות? אוי וואו, אין לי ברירה אחרת, וואו. תקשיבו, אין התקפה יותר חזקה מזאת לדעתי. רונלדו וסוארז מתחת עם מסי בצד, זה פשוט בלתי ניתן לעצירה. עוד לא קיבלנו את פלא, אבל קיבלנו את רונלדו, ועכשיו אנחנו מקבלים גם את רובן וגם את עדן עזארד. אז אני אלך על עדן עזארד, בעצם אני אלך על רובן, לא ניסיתי את רובן, את עדן עזארד כן ניסיתי בדרפטים, ועוד לא ניסיתי את רובן, אז אני אלך על רובן. בינתיים הדרפט הזה נראה מאוד טוב, לצערי לא קיבלנו שום לג'נד בינתיים, ובעיקר לא את פלא, אבל עדיין יש לנו סיכוי קטן. בוא נלך לקישור עכשיו, נראה מה נוכל לקבל. צ'אקה, יש לנו את אנדרה, אולי מישהו בלגי, לא. טוב, אני אלך על צ'אקה. בצד השני אולי יתנו לנו מישהו מהליגה הספרדית, כן. פרננדז מתחבר לנו פה טוב, גם לקרסקו. לפטבק לא הכי חשוב, יש לנו כבר את טרמולינס, אז אני אקח סתם את ארמרו ואשים פה את טרמולינס. בצד השני שום דבר מיוחד שמכניס לנו, זה מכניס לנו קצת לבעיה, אני אקח את קנדרבה, אבל אני לא יודע אם יש לי רייטבק טוב על הספסל. אוקיי, גריי, מוסאצ'יו ו... קריקו, בתכל'ס זה מה שאנחנו יכולים לבחור פה, אז אני אלך על מוסאצ'יו, לדעתי הכי טוב מבין השלושה. והבלם השני שלנו הוא חימנז, עוד אחד מהבלמים היותר טובים במשחק הזה, גם ממליץ לקנות אותו, עולה 1000 קוינס, שזה כלום לשחקן 83. ובשאר יש לנו את סיליסן מברצלונה שמתחבר לנו טוב, ואנחנו כמובן נכניס פה את ורן. אוקיי, יש לנו עוד כמה בחירות מאוד חשובות, בואו נראה מה נוכל לקבל פה. שום דבר מיוחד, אני אלך על בולאסי. עוד בחירה לא כל כך טובה, יש לנו פה את רפיניה, שאין לי מושג למה לקחתי אותו בכלל. עוד בחירה לא טובה, אבל יש לנו פה את, אני חושב שקוראים לו רוי קוסטה, נכון? לא? לא, רוי קוסטה זה הלג'נד, סליחה. קנדרבה, במקומו, התחבר לנו טוב. ובחירה אחרונה, השוער שלנו. יש לנו כבר ציליסן בשער, ואין לנו כל כך שיפור, אני אלך על הריאולה. אז לא קיבלנו שום לג'נד לצערי, אבל באמת זה אחד הדרפטים היותר טובים שיצאו לי. יש לנו גם את רונלדו, וגם את סוארז ואת מסי, ואני גם אכניס פה את ויטולו, שיעלה לנו את זה ל-100 קימסטרי.
ועכשיו אנחנו ננסה לעשות את הדראפט הזה כמה שיותר טוב. יש לנו פה את איבראימוביץ' גם, שיעלה לנו את זה, לא, השארנו את זה ל-85, ויש לנו פה את מוסאצ'יו, שיכול להיות יעלה לנו את זה ל-186. כן, אני אלך על מוריניו. אז זה הרכב חברים, יצא לנו דראפט 186, אחד מהדראפטים הכי טובים שיצאו לי באמת. לצערי, לא קיבלנו את פלא ולא קיבלנו לג'נדס, אבל באמת אחד מהדראפטים היותר טובים שיצאו לי. ואני מקווה מאוד שנהנתם מהסרטון הזה. אם נהנתם, אל תשכחו ללחוץ על כפתור הלייק ולהירשם לערוץ. ואני אראה אתכם בפעם הבאה. יאללה ביי.